Пацаны, вы готовы? А? А? Готов? Лев. Стоп. Сайн. Я. Сортир. Стоп. Hey! אתה צייק! הוא מציק לטוב! אני מנסה... Hey. אתה מנסה להציל אותו? Yeah. אני מצלם חברים. היי, hey, בלי מכות! אני מגיב בו, שלא ינגע בטוב! תיגע בטוב! בראש! אבא, אתה יכול לעזור לי! Что он уже трескает? Адам, ты трескаешь? Кица работает. Я тебе сейчас как дам. Пиво готово. Мясо тоже. Ну, мясо еще не готово. Футболка конечно нету. Но зато есть яблочный телевизор. Хотя нету интернета. Ни о чем. Там карабка. Лима! Закашель, люди! Принесли нечего? Залазь! Залазь! Залазь на видео! Все путем. Тимар. Что мне делать? Лепошон, я пошел дальше. Пойдем охарав. Коля, кого? Я, конец. Конец, конец, альфа-хэд. יש פה... מה אומרים מה זה? Что, наварит Аля или он мог повихать? עכשיו בלי ידיים, ככה ולא, וכל הזמן להחזיק את האף ולקפוץ באמת? יאללה שוט לא ראית אותי, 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 ל
מי אומר? מי יודע אם אבא עושה את הבריכה עד הסוף? מתחת למים. אני לא יודע, אתה תצליח. ואתה אדם? ואת? אבא יצליח. אבא יצליח, אה? בסדר שם? חיים או טלפון? אז מה, לאיזה מסקנה אתה מגיע? שאתה לא עושה יותר טלפון בחיים שלך? מה? זהו? נגמר הטלפון? אין יותר טלפון? אבל החיים יותר קודמים, לא? יותר חשוב, יותר טוב. טלפון נראה יותר. היי, הפסקת גלידות, שון, תחייך. מצלמים אותך לחדשות. שון, בכלל. בוא נשמע, אדם. היי פופס, תגיד לי על הקרבתי. אמא, את מראית בשלישית בקאמרה. אמא, את מראית בשלישית בקאמרה. Работает, кажется, работает. Вот это другое дело. Ну, топи, что, темком, маком, часы. Эй, кис! Пуцый-пуцый! Пуцый делает лещ! Нам водочку оставили. А? Сейчас как запьем. Все горе и грусть. У, пол бутылки. Хамут. Эй, пацаны, чем заняты? Пью. Me, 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 me.
Мой цеприля на матуса. Бишвиль. Бишвиль лихаме вот там, нахон? Бишвиль ма. А нахон лихаме мимо там? Киде лихаме вот это джакузи? Кен, майн, хамим. Эзе ке. ש... צריך לתבוע את ביטוח לאומי, זה פתאום לעצור את ה... את החיים. צריך להכיר, לשון! שון, אתה בסדר היום? לא כמו... יאללה, תן לו. אדם, אתה רוצה המבורגר? אגב, יש לנו שני גלידות. רציתי לשאול את אימא בשושו, ויש שני גלידות. בגדול בשביל ילדים. מה, איפה הבעיה? שאחד מהם זה גביע, כמו שאדם אוהב, אז בגדול נועד בשביל האדם. והשני זה אוריו, שאף אחד לא אוהב אותו חוץ ממני. אה, כן? אז אנחנו מסודרים? פלינג! היי, קרוטקי, как дела? שרתי. מה, על הרגל פה למטה? יאללה, לשחות, לשם. טוב, בסדר, גם לפה טוב. שנייה, שון עושה טריק. Ну плыви, что, сдох? Силы закончились. Эй, Хабер! Это то, на чем мы сидим. Как переливаешь. אחת שנייה, שנייה אחת. אדם, מה נשמע? מה אתה אומר שון? גבוה פה? כן.
Адам, а ты умер? Никого. Медаль. Я целый был. К концу начали конец. Яла. А где показать? И мама походит мне кайла. Нахуна? Кем? Сатан походит. Сатан походит. Сатан походит. Сатан מה אתה מפחד? כי אם אני אופה לי איזה מס אני מפחד. אני לא מפחד. אה? מה זה מפחד? אני מפחד. ויש פה המון הרבה. פה עדו מסעדה גם. תום, אתה מפחד? על הזול שלו, אני מפחד מכלום זה. תודה. לשם, לשם. אוי, חם לי, אלוהים. לא כזה חם פה. דווקא זה סביתי רוקדו. תודה צ'אפה, קדימה. אל תפחדו, הכל טוב פה, נחמד פה, בסדר? יש לנו ציפורים! ציפורים? איזה ציפורים? איזה מלא, בואו. תביע, תביע. תביע. תביע לאדם. מספיק, תביע לך. יפה פה. אל תדאג, לא מפחיד פה. מה אתה אומר? שחורים? לא, הם לא שחורים, פשוט אין פה אור, אין פה שמש. פרחודים? Давай, самое классное место менять титуль. Stop!
אבל לכיסא גלגלים. Адам, пойдем туда? אדם, מרוצה? אמא שלכם אגב מת, היד מת. אמא צריך לעזור לו. זה פושים. תזוזו. יופי, תודה. איזה יופי. שון, מה אנחנו עושים עכשיו? נשים למעלה. נשים הבית למעלה. הנה, החלון פתוח. החלון פתוח, אבל אנחנו נמצא דרכו. בסדר? אבא. אבא. מה? אבא, אני פחדתי מזה יפול. למה שזה יפול? אם תראה עוד רחבל. צהוב. בסדר, אמרתי, הכתבה היא איפסה לנו את הסטטיסטיקה, זה כל טוב. כי אין שם מה לעשות. יאללה. תו דה צ'אפה! אתה שעשו פגיעות עוד אבני, עשי פסו? ну ладно, пошли. גם דיברתי איתך כמה פעמים. Один есть, на второго нет. Я. Yeah.